ספר אורות, קרב ג', חמש שורות לפני הסוף. שש, חזרה. זהו רז התשובה המביאה לידי גאולה. לעתיד יוכל הבניין מפניות. אנחנו רגילים ללמוד שהגאולה קודמת לתשובה. ולכן אף על פי שעם ישראל לא עשה תשובה, אנחנו רואים במו עינינו את הגאולה. ברוך השם. ובכל זאת, יש מקורות רבים. זה כבר מחלוקת תנאים ומוראים וראשונים ואחרונים. שהגאולה קודמת, שהתשובה קודמת. הרי מפני חטאינו גלינו מארצנו. אז אם אתה רוצה לחזור, צריך לעשות תשובה. הגיוני מאוד. תירוץ, שלבים. זה מתחיל בגאולה. אחר כך יש תשובה. ויש עוד גאולה. ועוד תשובה, ועוד גאולה, ועוד תשובה. זה תהליך. כנבואה בספר דברים, פרק למד, תשובה גאולה, תשובה גאולה וכולו, ארבע ושלוש, שבע שלבים. זה גם מובא במאמר של רב צודה ארוך, מדינת ישראל כי התקיימו את חזון גאולתנו. אפשר גם לומר שהגאולה היא גם סוג של תשובה. כמבואר באורות התשובה פרק י"ז פסקה ב', שיבת העם אל ארצו, אל מולדתו, אל תכונתו, אל שפתו, זה גם סוג של תשובה. אבל פה הוא מדבר על השלבים המתקדמים. ולכן הוא מסביר, זה רז התשובה המביא לידי גאולה. הגאולה הגדולה, השלמה, העצומה, של עם ישראל זה יבוא על ידי, שעם ישראל יעשה תשובה. זה לא שולל, כמובן, את כל המעשים הגדולים, הכלכליים, הביטחוניים, וכולו, ודאי. גם הרפואיים בימינו. אבל זה בינתיים. בסופו של דבר, כדי להתקדם לעילא ולעילא, כמו שכתוב בתחילת פסקה, מרחוק נורא כנסת ישראל מותרת בכל הדרה, כמו שאנחנו חולמים עליה, מצפים לראותה. זה רק יהיה על ידי תשובה. לעתיד יוכל הבניין מפנימיותו. לעתיד. בהווה לא. בהווה הבניין מתחיל מחיצוניותו. בניין הארץ, שיבת ציון וכו'. בעתיד, מפנימיותו.
מה? תשובה, תשובה. זה אותו דבר שהוא אמר קודם. רז התשובה, נגולה. פנימיותו זה תורה, מצוות, קדושה, טהרה. מנקודת ציון, ילך, הלוך, והתפשט, עד חוצות יהודה, וגבולות ירושלים. משתמש פה, בביטוי, למשל, גיאוגרפי. יש נקודת ציון. נקודת ציון זה הפנים של ירושלים. זה נקודת ציון. יש מצודת ציון בתנ"ך. מהפנים בית המקדש, התורה וכולו, קודש הקודשים, ילך הלוך והתפשט מהבניין עד חוצות יהודה. מהפנים ירושלים, כל יהודה, כל ארץ ישראל, ואפילו יותר מאוחר, כל העולם. בעמוד קופסדי ב', זה העמוד האחרון, יש מקורות. קוף, אז במקורות קוף חב ג', נקודת ציון, תיקון הזוהר, סוף תיקון למד ז'. כלומר, זה מושג רזי, נקודת ציון. אמרנו גיאוגרפית, ודאי, ודאי. אבל פה הוא מתכוון למושג רזי. אבל תמיד הוא משתמש במושגים רזיים, מבוטאים, בצורה מובנת. עמוד קוף בבית, טור ימני, שורה... כתוב פסקה ד', נקודת ציון, יומה י"ד עץ חיים, שער הארת המוחין, זה אריזל. כלומר המושג נקודת ציון זה מושג רזי. הפנימיות, הפנים, פנים, פנימי. וגם ארץ ישראל בנויה ככה. יש בית מקדש שהוא פנים, פנים, פנימי, וממנו מתפשט האור. היטיבה ברצונך את ציון, ומתוך כך תבנה חומות ירושלים. ברצונך אתה תיטיב, תבנה, תחזק ציון, ואז אפשר לבנות חומות ירושלים. מתוך הנשמה הבריאה יהיה גם גוף בריא. לא אמרנו כמו הרומאים, נפש בריאה בגוף בריא. הם מתכוונים שהאידיאל זה גוף הבריא. וכדי שיהיה גוף בריא, זו נפש בריאה. לא. אנחנו אומרים, גוף בריא, בשביל נפש בריאה. העיקר זה הנפש הבריאה. אבל הנפש הבריאה מקרינה אל גוף בריא. אם כן, הוא מנבא. הוא מודיע מה יקרה. הרבה פסקאות בספר אורות. הוא לא מוכיח. הוא לא מביא מקורות.
הוא לא עוסק בבירורים, הוא מודיע, כך זה יהיה, כך זה יהיה. באגרות מישהו שואל אותו כל מיני שאלות, למה, למה, אז הוא מסביר, מברר. אבל בספר אורות זה הודעות, ככה זה יהיה, בעתיד. העתיד הנה הוא הולך וצועד, הולך וניגש לנו. העתיד העליון הזה הקדוש, אנחנו מתקרבים אליו. אז יש אומרים, הרב קוק, היה נאיבי, כתב את זה לפני 80 שנה, ובינתיים לא זז כלום. יש אפילו דברים שהידרדרו. שתי שוב. אלף, הוא לא אמר שזה יהיה בחמש שנים, או 50 שנה, או 100 שנה. תהליכים היסטוריים הם ארוכים. ועבדתם מהרה, 850 שנה. זה נקרא מהרה. רגע קטון עזבתיך, 2000 שנה. אצל אדם פרטי, התמורות יכולה להיות יותר מהירות. אם כי גם אצלו זה לוקח זמן. אבל אצל העם, קל וחומר אנושות, זה הרבה. זה תשובה א', לשאלה, אתה אומר, הרב קוק אומר, העתיד הוא פה, הוא מגיע, לא רואים כלום. אתה לא רואה כלום, כי אין לך עיניים, אתה רק רואה את החיצוני, אתה רואה בעם ישראל אבונות פה ושם, אתה לא רואה מה שקורה בתוככי הנשמה. וראה הכהן ותיהר את הנגע. אנחנו יודעים שעם ישראל מכוסה בהרבה נגעים רוחניים, חולניים, יודעים הכל. הוא בא הכהן, אומר הבן הרב, שיודע לרב קוק, הוא בא הכהן ותיהר את הנגע. בפנים זה מתעלה. איך הוא יודע מה יש בפנים? שני דרכים. א', רוח הקודש. ב', או יותר דיוק, לפני א', שבר את הראש, התעמק התעמקות עצומה, בהבנת עם ישראל. גרת תפקופנו נהל, הוא רע מבחוץ, טוב מבפנים. הבחור הזה שעושה שטויות בבית הספר, הוא בחור טוב, אבל הוא עושה שטויות, ידוע, ידוע, ידוע. אבל בפנים הוא טוב, סבלנות, סבלנות, אתה תראה. הוא רואה עם ישראל, שבפנים הוא טוב. אבל הוא עושה שטויות. בלבול, זה בלבול. אמר רבי מנשה מאיליה, תלמידו של הגאון מווילנה, אני רואה נשמות של עקבתא דמשיחא. ולכן, הקדוש ברוך הוא שלח בשביל זה
את הגאון מבינה. הוא רואה נשמות. גם הרב קוק רואה נשמות. יש נשמות עיליות, תורות, שהסתבכו קשות. יש להפך. נשמות מאוד מאוד בעייתיות. הנשמה היא תורה, אבל הכוונה. ההתנהגות של אנשים. העולם הפנימי שלהם, שהוא עולם רדוד, אגואיסטי, אבל מבחוץ. הם נראים כאלה טובים. מקיימים תורה מצוות. יהודים ירא שמיים, ברוך השם. אבל בפנים זה לא ככה. איך אתה רואה? בשביל זה צריך הראייה, הרואה. ספר אורות, צריך אור. כדי לראות. צריך משקפיים מיוחדות, יש בדיחה. אחד איבד את המשקפיים, אז הוא תלה פתק בקיר של הישיבה. איבדתי משקפי ראייה. מי שמע, זה ספר חדש של הרב קוק. משקפי ראייה. אבל ודאי יש לו משקפיים. פנימיות. העתיד, הנה הוא הולך וצועד, הולך וניגש לנו. העתיד הנפלא, העליון, הקדוש, מתקרבים. נתרומם מעט. פונה לאומה, למה מעט, למה לא הרבה? הכל לאט, הכל כמעט כמעט, אי אפשר דילוגים. נזכר מעט את רגשותינו. ושכלנו. והננו עומדים סמוך לו. תלוי בנו. הננו רואים את רעדת קרני אורו. המאולפים. מחוסים. ותתקס בצעיף ותתעלף. מאולפים בצעיף. או, זה צעיף. בפנים זה טוב. מעבר לצעיף. ושכלל. והננו רואים את רעדת קרני אורו המולוספים, אשר מידת דקותו של הצעיף, או אוביו של הצעיף, תלויה היא בחשבוננו הפרטי. וכל אחד ואחד יוכל למצוא מי הוא הורי ליבו. כל אחד מחליט. כל אחד יש לו בחירה חופשית. כל אחד מחליט, כן, נכון. אני יכול לזכך את הרגשות שלי ואת השכל שלי. אומנם זה לא בכיס, אבל זה צעיף דק, נו. אפשר. ואחד אומר, לא, זה צעיף עווה. לא מעניין אותי וכולו. הצעיף. החוצץ בינינו בין האור הגדול. הוא דק או עווה? תלוי. בבחירה החופשית של האדם. תלויה היא בחשבוננו הפרטי. מה אתה רוצה בחיים? אתה רוצה להזדקח או אתה רוצה לעמוד במקום? וכל אחד ואחד יוכל למצוא מירורי ליבו.
אחד אומר שהצעיף עבה, אי אפשר להגיע. לא נכון, זה בראש. אחד אומר שהצעיף דק. לא נכון, גם זה בראש. הצעיף הוא מה שאדם עושה ממנו. אשרי מי שמילא את ליבו תקוות חיים וציפיית ישועה, שהוא רואה כבר את אור הישועה ששולחת לנו את קוויה. עדיין אנחנו במצבים קשים. בוודאי, בימינו, בזמן הרב קוק, פי עשר יותר קשה. לא היה מדינה, בקושי התיישבות, בקושי עלייה לארץ, הארץ מלאה הכופרים, הרבה הרבה יותר מהיום. אבל הנה, אשרי מי שבתוך כל הערפילים, כל הצעיפים, הוא ממלא את ליבו תקוות חיים וציפיית ישועה. זה עכשיו, מתקרבים. שהוא רואה כבר את אור הישועה. בוקעת. יש גלות, יש ארץ ישראל, יש גלות. גלות מן הרע אפלה נוראה. מן הרע מתקדמים, מתקדמים. רואים את קצה המנהרה. אפשר לא לראות. צריך להסתכל טוב. רואים את קצה המנהרה. לא אמרנו שזה מיד, אבל אנחנו בדרך הנכונה. כשהיא שולחת לנו, הישועה, את קוויה. בתוך התורה הנגלית, עם כל סעיפיה, מה זה התורה הנגלית עם כל סעיפיה? שם, משנה, פשס, פוסקים, ראשונים, אחרונים. הרבה סעיפים, סימן קטן, דלת, סימן קטן. מתפרץ הזרם של המאיות הנסתרות הללו. מה שהוא אמר קודם, זה סתרי תורה. זה סתרי נשמות. זה לא דבר שאפשר לראות. כן, נפל הבשר וחלב, אני רואה, טוב, בסדר. אתה אומר, אור הישועה, נקודת ציון הפנימית. רואים דברים כאלה. זה סתרי תורה. וכי אנחנו בדרגת סתרי תורה? לא. אבל קצת. הרב קוק, הוא הסביר, סתרי התורה האלה, בשפה מובנת. מה, ספר אורות זה שפה מובנת? כן. רק צריך לקמת את המצח. כמו שיש איש מדע, נותן הרצאה של מדע פופולרי. כמובן, צריך להתאמץ כדי להבין. אבל זה לא סינית. הוא נותן הרצאה לאנשי מדע, כותב משוואות על הקיר. זה סינית, לא יודע מה הוא רוצה מהחיים שלנו. אז זה מתורגם ספר אורות. ושאר הספרים. סתרי תורה מתורגמים לשפה מובנת. זה קשה מאוד לתרגם. אז הרב קוק הוא אחז בדרך. ראשונית בהיסטוריה, על ידי סגנון שירי. הכל פה זה סגנון שירי. על ידי הסגנון השירי, אנחנו כבר קצת אוחזים באותם סתרי תורה. אותם סתרי תורה, כמובן לא פוסקים הלכה בסתרי תורה, אבל בתוך התורה הנגלית עם כל סעיפיה, מתפרץ הזרם של המאיות הנסתרים הללו.
סתרי תורה חודרים לתוך ההלכה. אין הכוונה, טוב, אז צריך לחכות קידוש לבנה שבעה ימים ולא שלושה, כי כתוב, לא, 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 זה מדובר פרטים קטנים. מדובר על כל המבט העליון. אנשים בדור שלנו, ועוד יותר בדור הרב קוק, יש הרבה חוטים. חוטים זה חוטים, אין מה לעשות. זה מדינה, זה מלכות ישראל, זה. אבל על ידי סתרי תורה רואים את הדברים אחרת. זה משפיע על המבט ההלכתי. המבט ההלכתי הוא תמיד בכלים הלכתיים. אבל הוא ניזון בידיעת עובדות. כדי לפסוק הלכה, צריך לדעת תורה ואת המציאות. טוב, נו, הכבד הזה, הדין הוא כזה. אומר רבו, כל מה שאמרת נכון. אבל זה לא כבד, זה טחול. אתה פסקת על דור אחר, לא על הדור הזה. אתה לא מכיר את הדור הזה. כל מה שאתה אומר זה טוב, דור אחר. כמו הבדיחה. אנשים עלו מגרמניה לארץ, על יבט, על יגימל, פרופסורים, דוקטורים, עבדו עבודת כפיים מסירות נפש. אחד הוא דופק מסמר, והמסמר לא נכנס, כי הוא מחזיק אותו הפוך. אומר לו חברו, דוקטור אוילנשפיגל, יא פרופסור מריינשטראס, המסמר הזה זה לקיר ממול. כלומר, המסמר הוא טוב, הוא בשביל קיר אחר. מה שאתה אומר, פוסק הלכה, זה טוב. זה על מציאות אחרת. המציאות השתנתה. זה, כן. ודאי. זה לא אותו דין. אם זה טחול או כבד. ההלכה לא משתנה. זה אותה הלכה. אבל כשהמציאות, יש הלכה בשביל מציאות זו, יש הלכה בשביל מציאות אחרת. נפל לי המסע, הבשר וזה, טוב. טוב, אז הדין הוא כזה. רגע. הכלי היה בן יומו או לא בן יומו? לא היה בן יומו. אז זה דין אחר. מה, המציאות משנה את ההלכה? לא. אותה הלכה נאמרת, התורה מדברת על הרבה סוגי מציאות. וצריך היטב לדעת, מול איזו מציאות אנחנו ניצבים. כל דיין שדן דין אמת למיתו, מה זה דין אמת למיתו? כפילות. אומר התוספות, להפוקי דין מרומה. מה זה דין מרומה? יש עדי שקר. והדיין לא מרגיש שהם שקרנים, אבל לא מצליח להוכיח. אז הוא אומר, מה, זה לא אחריות שלי? התורה אמרה, על פי שניים עדים יקום דבר, אני פוסק, וכל הר תלוי על צווארם. אסור לך. כי האמת כלולה משני דברים. אמת ההלכה ואמת המציאות. אתה פוסק הלכה על מציאות לא אמיתית. אז מה עושים?
אומר הדיין, סליחה, אני לא יכול לדון, תלכו לדיין אחר, יותר חכם ממני, יצליח לגלות. הוא נותן פתק לבן אדם, לכבוד הדיין, תן לו, אני חושב זה דין מרובה. זה תורה על מצב אחר. העם הוא עם אחר. זה לא מה שהיה כל הדורות. ואיך אתה יודע שהעם הוא עם אחר? זה סתרי תורה. זה ראיית נשמות. זה מסובך. כי זה רע מבחוץ, טוב מבפנים, כן? כן, הדור אידיאליסטי, אבל כדי... נכון? לכן אמרנו, א', סתרי תורה, ולפני א', שבר את הראש. וראה שהדור הוא אידיאליסטי. אבל יש שאומרים, הדור לא אידיאליסטי. ותשמע חרדים, איך הם מדברים. ופושעים חוטאים, וזה, זה, זה, זה. הם לא מבינים שהדור אידיאליסטי. כי הוא אידיאליסטי ולא אידיאליסטי. זה נקרא, הוא מורכב. כידוע בגמרא, המשיח יבוא או בדור שכולו זכאי, ברור, או בדור שכולו חייב, גם ברור, מה אבוד. אומר הרב קוק במאמר הדור, הדור הזה הוא כולו זכאי וכולו חייב. הוא מורכב. הוא גם אידיאליסטי. וגם חוטא. לא יודעים איך לעכל את זה, איך לאכול את זה. זה חדש. תמיד זה היה פשוט. דור רע מבחוץ, הוא רע מבפנים. דור טוב מבחוץ, הוא טוב מבפנים. מה זה לא פשוט. עכשיו פתאום זה לא ככה. הוא רע מבחוץ, טוב מבפנים. הוא רע מבפנים, טוב מבחוץ. רע מבפנים, טוב מבחוץ. יש אנשים כאלה, לא הדור. יש אנשים. היה פעם תלמיד בישיבה פה, לפני 30 שנה, לא יודע. שכינה מתלפנת אליי. למה אתם מקבלים בישיבה הזאת תלמיד שמרביץ לאשתו? איזה שטויות. כזה עדין נפש, כזה טוב, כזה, כזה, כזה. אמרתי לה, איך את יודעת? מה זה איך אני יודעת? אנחנו שכנים. שומעים דרך הקיר, הוא מגיע הביתה, שומעים את המכות ואת הבכי שלה. טוב, אסור להאמין לשנה. מחורת אמרתי לו, מה שאומך? ברוך השם. איך הלימוד, ברוך השם, זה וזה. איך בבית? אשתך. כשאמרתי לו את זה, פתאום הוא נעשה קרח, לא ענה, קם, קיפל את הציוד ועזב את הישיבה. כנראה הוא הבין שנודע לי. אחרי זמן קצר, פגשתי אותו, השתפר מבחוץ. מעיל ארוך, שחור, מגבעת, חולצה לבנה, לא, תראה איך אתם לבושים. זה ככה לבוש, תלמיד ישיבה, ככה לבוש, איזה פושטק. כל פנים מבחוץ, עוד יותר טוב. לא יודע מה קורה מבפנים. כל כך עדין, כל כך צנוע, כל כך ענב, כל כך... והנה, זה קורה. יש להפך.
זה נקרא מורכב. זה נקרא מסובך. הדור הזה, הוא טוב מבפנים או לא טוב מבפנים? מה הרב קוק שובר את הראש? היה יכול לשאול אותי, ושומע שאני אומר שזה דור אידיאליסטי. כשהיה בחוץ לארץ, הוא שבר את הראש. כתב מאמרים עמוקים מאוד לנתח. אפיקים בנגב, תעודת ישראל ולאומיותו. לפנים לכאן ולכאן. כמו בגמרא, והמילה כזאת, קושיה, תירוץ. הגיע לארץ, וראה כהן, ופסק. צד אחד. שולחן ערוך, לא גמרא, פסק. פה בספר הזה אין התלבטות. כל ההתלבטויות, הרב ציוד אמר, לא ללמוד את המאמרים האלה. מה כתוב שם? לא יודע, לא למדתי. הוא פחד שנצא מבולבלים. גם ככה אנחנו מבולבלים. גם עם השולחן ארוך אנחנו מבולבלים. אתה עוד חצה את גמרא? כמו הסיפור. הרב, מה אם הבשר נפל פה חלב? לפי שיטת הרמב״ם יהיה מותר, אבל איך אתם זו? הוא יצא. הוא לא הקשיב להמשך. הרב גדול, הרב הרמב״ם. מה אתה מבלבל לו במוח? תגיד לו, כן, לא. עזוב רמב״ם, עזוב הכל. עזוב מחלוקות פוסקים, הוא יוצא מסובך. תראה, יש אומרים, צריך קורונה, צריך חיסון, לא צריך חיסון, כן, לא, וזה, זה, חיסון מועיל, חיסון לא מועיל, חיסון מזיק, חיסון לא מזיק, בלה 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 בלה. אתם מוכנים לרדת מאיתנו. אנחנו לא רופאים, אין לנו מעבדת, בדיקת חיסונים, תגידו לנו כן או לא, ועזבו אותנו, מה אתם רוצים לבלבל אותנו עם כל הפלפולים האלה? תעשו את הפלפולים שלכם, ישריכם, אחר תגידו כן או לא. ויש אומרים יש קורונה, ויש אומרים אין קורונה. לא, אין קורונה, לא, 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 לא. אבל אנשים מתים, מתים, ממילא מתים. זה לא מתים מקורונה. כן מתים מקורונה, כן, לא יודע, עזבו אותנו. תחשבו יחד ותחליטו כן או לא. זה כמו הקצין אומר, חיילים יקרים, מחלקה יקרה, אנחנו עומדים לפני מצב קשה. אם אנחנו תוקפים מימין, אולי נצליח, אבל אולי כולנו נהרג. אז אולי נתקוף משמאל, אבל אז אם יהיה ככה, אם לא כולנו נהרג. קדימה. ואף אחד לא ילך קדימה. אני אומר, חבר'ה, קדימה. אנחנו תוקפים מהכיוון הזה, ונחסל אותם. קדימה. זה לא יכול. אבל אם הוא מתחיל לסבך אותם בספקות, הם לא יכולים ללחם ככה. אותו דבר כאן. אל תתחילי עם סברות. אולי החרדים צודקים. אולי אנשים הם מושרתים. אולי, אולי. לא, לא, לא. מישהו שלח לי, סיפרתי לו, יוטיוב. אתמול, מוצאי שבת. יש מלונית. שאנשים עם קורונה. תלמידי ישיבות. מאות. חציים חרדים, חציים ציונים. רוקדים יחד, מדברים יחד. רבנים חרדים כבר אמרו, אסור. כי האלף שלנו יהיו מושפעים לרע. טוב. אז הם עשו פאנל. פאנל קצר. 12 דקות. 12 דקות, אני מוכן להקשיב ביוטיוב. מדינת ישראל. אז יש שם אחד ציוני, כיפה סרוגה גדולה, פאות ארוכות,
מסביר מדינת ישראל, מצווה וזה וזה וזה. אומר חרדי זה מצווה, תראה איזה מדינה, תראה איזה זה, חוטים ופושעים וטיפשים וזה, מלוכדי בגרס כבר וזה. שפך כל כך הרבה בוז. זה מה שהוא רואה. יש לו צעיף עווה על העיניים. יש לו קטרקט. יש לו ירוד. אלה, וזה טיפשי, וזה בן גוריון, טיפש אחד גדול. ודאי שבן גוריון היה אפיקורוס. ודאי, אפיקורוס גדול. אבל יש לו בכל זאת זכויות עצומות. ואומץ גדול להכריע הכרעות. ויש לך מדינה. וזה מדינה לא שווה כלום, וזה הוא מה שהיא נותנת כסף לישיבות. כי הם יודעים שבלי ישיבות המדינה תיפול. דברים שאין להם שחר. הוא לא רואה. הוא עיוור, הוא עיוור. הרב קוק. הוא רואה. הוא יראה לכם. שכתב הרב קוק. שמונה קבצים, קובץ ה', פסקה ח'. אני לא אסביר כל זה, ייקח שעות, אבל ככה נהג רבינו הרב יהודה. היה בא מישהו חילוני, מתעניין מאוד ביהדות, היה מקריא פסקאות של אורות הקודש, בלי להסביר כלום. כדי שיתרשם מן הגודל. אומנם אנחנו לא חילונים, אבל לעומת הרב קוק, אנחנו לא מי יודע מה. זה פסקה, הוא אומר, אני, מהירה היא נגד עיניי, אבוקת הקודש של אור העולם הדין ונערץ אור ישראל. עד עניו ממלאים כל היקום סיגוף טהור, האיכות הכבירה של החיים בעוצן, מקוריותה התאורה שוטפת היא מן החלב. נשמות נישאות יונקות חייהן ממעייניו. מזיו העולמים, מהוד הנצח, האורות מופיעים. הכרת האלוקות בתואר, ברעננות החשד של מרכזיות היש בעוצם עליוניותו. נדחקת היא הנשמה הישראלית להצצת האהבה הממלאה אור חייה, הלוקח כל עמדתה. גלים נישאים הומים בהמיה רבה, מסוף העולמים כולם ועד סופם, בקרב נשמתה פנימה. ותואר על תואר מתגבר, נצח על נצח מתאדר, ורזיר חיי עולם, ורז חיי עולם דוחה את גלגלי התולדה. והתולדה הישראלית מתגלה ותפארת גווניה, הולכת היא ואופפת בגאון עוזה, לפעולתה העליונה, לתעופת קודש, קודש קודשי. מאיפה הוא יודע כל הדברים האלה? אמרנו, רזי תורה. טוב, עד כאן היום. לא סיימנו. אי אפשר לסיים. קוף חף דלת שלוש.
כן.